שלום וברכה, צופים יקרים. השבת אנחנו בעזרת השם נכנסים לספר חדש, ספר ויקרא. ויקרא אל משה ויאמר אליו אני השם. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם מן הבקר ומן המצון וכו' וכו'. ידוע שבספר תורה מי שיסתכל יראה שויקרא אות א' זה אות זעירה, אות קטנה יותר מן המילה עצמה. למה? ידוע המדרש, המדרש אומר שמשה רבנו קיבל מהקדוש ברוך הוא דיו לכתוב את התורה, הוא קיבל דיו מדויק לכתוב את כל הספר התורה. כשהוא הגיע למילה ויקרא, ראה משה רבנו שכתוב ויקרא אל משה, אמר ריבונו של עולם, אני כתוב עליי שהקדוש ברוך הוא מדבר איתי משון קריאה, שנאמר על המלאכים וקרא זה אל זה ואמר שזה דבר משובח וגדול, אני לא מסוגל לכתוב את זה על עצמי. אבל אם אני כתוב ויקר בלי א', זה חז ושלום מלשון מקרה, כמו שנאמר אצל בלעם. אז מה אני אעשה? אמר משה רבנו, אני כתוב א' קטנה. והקדוש ברוך הוא ברגע שמשה סיים את התורה אמר לו משה איך נשאר לך דיו? אני הבאתי לך דיו בי כשאספיק לך את כל הספר תורה. אתה רצית ללכת ולהקטין את עצמך, כתבת א' זעירה, לקח הקדוש ברוך הוא את הדיו ומרח לו על המצח שלו, ומזה אומרים חז"ל שקרן אור פניו. אז משה רבנו ממילא מחפש בעצם להקטין את עצמו, להצניע את עצמו ולהגיד כאילו אני לא שווה חלילה. משה רבנו היה אדם גדול בענקים. וכמו שאומרים חז"ל, שכל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. רבנו ישראל אבוחצירא, זכותו תגן עלינו, הבבא סאלי אמר, שמה זה כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו? אז אם כל הזמן הוא בורח מן הכבוד, מתי זה תופס את האדם? הרי הוא בורח ממנו. אמר הבבא סאלי, שאחרי שבאדם נפטר, פתאום אתה שומע כמה צדיק הוא היה, וכמה חסיד הוא היה, ואיזה מצוות, ואיזה סיפורים, ואיזה דברים. כי הוא נפטר, אז הוא נעצר, אז הכבוד מגיע אליו. ובהקשר הזה מסופר על יהודי אחד שהגיע לאבא סאלי ואמר לו רבנו, אני כל החיים שלי בורח מן הכבוד והכבוד לא מגיע אליי, איך זה יכול להיות? אמר לו אבא סאלי, אתה כל הזמן מסתובב עם הראש אחורה לראות איפה הכבוד, אז הוא רואה אותך והוא בורח, תפסיק להסתכל אחורה. בפרשה הזאת מסופר על העניין של הקורבנות, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. מה זה מכם אומרים חז"ל? שאדם צריך להרגיש כאילו הקריב את עצמו, כמו שאומר הרמב"ן, שאדם מקריב את הקורבן צריך להרגיש כאילו לוקחים אותו ועוקדים אותו על גבי המזבח, והוא היה צריך לעלות לקורבן בגלל אותו חטא שהוא עשה. והקדוש ברוך הוא בא ואמר שיקחו את הקורבן, שזה יהיה כפרה על אותו יהודי שעשה את העבירה. וזה חייב להיות דווקא על ידי מחשבה שאדם יודע שהוא צריך היה להיות במקום אותו קורבן. ואדם צריך לדעת שאם הוא לא כיוון, הוא לא יצא ידי חובה. אדם שלקח סתם קורבן לבית המקדש ולא אמר הרי זו עולה, נדבה, לא אמר שום דבר. לא יצא ידי חובה, חייב להקדיש את הקורבן לצורך מה זה. ממילא יוצא שכל כפרתו של האדם זה רק על ידי הכוונה שלו. היום אין לנו קורבנות, יש לנו תפילות. יש לנו, שאף אחד לא ידע, איסורים שבאים לכפר. כמו שאומרים חז"ל, רבן יונה כותב בשערי תשובה, שאדם מקבל איסורים, אבל במקום להגיד כפרת העוונות ולהבין שזה בא למרק את העוונות, מה הוא אומר, יאללה, נמאס לי כבר, עוד פעם. הוא תולה את זה בכל מיני מזל כזה או אחר. אומר רבנו יונה שהאדם מקבל תרתי לגרירותו. אחד, קיבלת איסורין, ושתיים, זה לא עלה לך לכפרה. כי חייב שיהיה דעת בכפרה. שאדם הלך אפילו לשולחן וקיבל מכה קטנה ביד שלו, קיבל שריטה, ירד לו דם, לא משהו רציני, אם הוא לא אמר כפרת העוונות, אם לא כיוון שזה כפרה, סתם קיבלת מכה לכאורה כביכול, וגם אין לך כפרה. אבל אם אדם על ידי מכה קטנה כבר יודע להגיד כפרת עוונות, ולהגיד זה בגלל העוונות שעשיתי, ממילא הוא לא צריך להגיע חס ושלום למכות גדולות שהקדוש ברוך הוא צריך לתת לאותו אדם שיתעורר. אז כל אדם צריך לדעת, היום אין לנו קורבנות, בעזרת השם בקרוב, אנחנו מתקרבים לחג הפסח, רק הגאולה, בניסן הגענו, בניסן עתידים להיגאל, בעזרת השם שנזכה עוד השנה להקריב קורבן פסח. אבל בינתיים שאין לנו את בית המקדש ואין לנו קורבנות, אז אדם צריך לדעת שביום יום, כל דבר קטן שזה נראה לך כביכול קטן, כמו שהגמרא מביאה, שאדם שהכניס אפילו יד לכיס להוציא מטבע גדול ויצא לו מטבע קטן, רוצה להוציא 10 שקל, יצא לו שקל, יצא לו 10 אגורות, זה איסורים. החולצה שלו שם אותו הפוך בזמן שהוא ממהר בבוקר, רוצה לרוץ, שם הפוך, זה איסורים. כל דבר קטן זה איסורים. מצד הטבע היה צריך לדעת, להיות לאדם כל מה שהוא רוצה, כמו שככה, כמו רובוט. אם דבר לא הולך בסדר, סימן שהקדוש ברוך הוא מאיר אותך. ברגע שהאדם אומר, כפרת עוונות, ממילא מתכפר לו על העוונות. אבל אם חלילה הוא רק מתעצבן מזה כמו שאמרנו, אז אין לו שום כפרה לדבר הזה. כל אחד ידע לדעת שכל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, אם אדם נותן לו איזה משהו, הוא רוצה להעיר אותנו, הוא רוצה לכפר לנו על העוונות.
וזה מה שאנחנו צריכים בפרשיות הללו, בספר הקורבנות, שאנחנו קצת פחות מתמצאים בו וקצת יותר, קשה להתחבר אליו, לא כמו ספר בראשית, ספר שמות, מעניין. הרבה דברים שעברו עם ישראל, פתאום מגיעים לעניין הקורבנות, אנחנו מרגישים, זה לא רלוונטי, לא אקטואלי. בעזרת השם כולנו, ננסה להתחבר לזה, להבין שהקדוש ברוך הוא יותר לטובתנו, לכפר על עם ישראל, ובעזרת השם, עוד בקרוב, בקרוב, כשאנחנו נלך, נחגוג בית המקדש, וכל העניין הזה יהיה רלוונטי, כל עניין הקורבנות, ונזכה בקרוב לגאולה שלמה, אמן ואמן, חזקו ואמצו.